כולנו יודעים שחיסכון הוא אחד מהבסיסים הכי משמעותיים שיש לנו כדי להגיע לעוצמה ולחופש כלכלי. למה בעצם חשוב לנו לדעת על החסכונות שלנו? משום שידע הוא כוח. ידע על החיסכון יכול לאפשר לכם להשתמש בו בתבונה, למנף אותו, לייצר בעזרתו עוד כסף. היום אני רוצה ללמד אתכם כמה דברים שאתם צריכים לדעת על החסכונות שלכם. בנוסף, אני אתן לכם טבלה, שם תוכלו לארגן את כל המידע על החסכונות שלכם. אז מה אתם צריכים לדעת על החסכונות שלכם? סוג החיסכון. האם יש לנו קרנות פנסיה או ביטוחי מנהלים? האם הכסף שלנו נמצא בבנק, בפקם? ואולי שמרנו בקרן השתלמות כסף שיהיה נזיל אחרי 6 שנים. הנושא השני הוא החברה כמובן. איפה בכלל נמצא הכסף שלי? בחברת ביטוח, בבנק, בבית השקעות. הנושא השלישי הוא הפרמיה החודשית. כמה אני משלם על החיסכון הזה? כמה אני מפקיד בו, או אחת לחודש, או אחת לשנה, אני לבד, אני והמעביד שלי ביחד. מה עם דמי הניהול? כמה אני משלם לחברה? האם אני יכול להקטין את הסכום שאני משלם שם? והגענו לתשואה. נושא התשואה הוא נושא שרוב החוסכים לא מתייחסים אליו ברמה השוטפת. פעם בשנה כשאתם מקבלים את האישורים שלכם מחברות הביטוח השונות או מהקופות, כדאי שתסתכלו כמה הכסף שלכם עשה. יכול להיות שבשינוי מאוד מאוד קטן תוכלו לעשות על הכסף תשואה הרבה יותר גבוהה. הנושא האחרון הוא מתי משתחרר הכסף. כמה כסף יהיה לכם? האם זה להיום? האם זה לגיל פרישה? האם אני אקבל את זה כסכום חד פעמי? האם אני אקבל את זה כסכום חודשי? וכמובן, מה חוקי המס שחלים על המשיכות האלה? מכיוון שכולנו רוצים שישאר לנו ביד נטו הרבה יותר גדול מהכספים שאנחנו חוסכים. הכנתי לכם טבלה כדי שתוכלו לארגן את כל החסכונות שלכם. לכל תוכנית אנחנו נמלא את הנתון שלה בטבלה כדי לקבל את התמונה המלאה על החסכונות שלנו. כך נוכל לדעת מה אנחנו רוצים לעשות עם הכספים האלה. בטיפים הקודמים נתתי לכם 3 כלים, איתם אתם יכולים לארגן את המידע הזה. המסלקה הפנסיונית, סוכן הביטוח שלכם ותדפיסי חשבון הבנק שלכם וכרטיסי האשראי. אם יש לכם מעט תוכניות, כמובן שתוכלו לעשות את הדבר הזה לבד, את הפעולה הזאת לבד. אם יש לכם קצת יותר מכמה תוכניות, הייתם בעבר אצל מעסיקים שונים, חסכתם לבד כעצמאים וכו', יכול להיות שכבר יהיה לכם היקף מידע כזה, שיהיה לכם קשה להתמודד איתו לבד. בדיוק בשביל זה, פתחתי מחזור נוסף של שירות הליווי האישי שלי. עושים סדר בבלגן הפיננסי. זהו שירות 1 על 1 שנועד לתת לכם את התמונה השלמה של הכספים שלכם ולעזור לכם לנהל את הכסף הרבה יותר טוב. במחזור הזה אני מקבלת כמות מצומצמת של אנשים, אני גם נותנת הנחות, אני גם נותנת בונוסים, כל זה טוב עד סוף מרץ. כנסו לקישור, תקראו את הפרטים ואני כמובן אשמח ללוות אתכם. בהצלחה.